אני נועה לוי, אני מאוד מאוד שמחתי להיות מוזמנת להנחות את הערב הזה, שהוא בעצם ערב שמוקדש לספר החדש של נעמי קליין, לא זה לא מספיק, שעוסק בעצם בשאלה של התנגדות. חשבתי שזה, גם אני אישית, דוקטרינת ההלם, הספר הקודם של נעמי קליין, מאוד השפיע עליי, וגם חשבתי שלמקום שאנחנו נמצאים בו זה קריטי וחשוב גם לדבר על הדברים האלה כשאנחנו עושים אותם. ואני חושבת שזה שיח, השיח שאליו הוזמנתי לשמחתי הוא שיח כזה, הוא שיח של אנשים שעושים, שעושים מכל מיני כיוונים, ונפגשים כאן ביחד כדי לחשוב ולהרהר ולשתף בתובנות האלה. אז תכף אני אפנה בעצם לפנליסטים שלנו את הבמה, אני רק אגיד גם כמה מילים ממני. אז קודם כל בנושא ההתנגדות חשבתי שככה אנקדוטה שלי הייתה מאוד משמעותית בזמן האחרון בנושא הזה, היא שהשבוע אבו רתימה, היוזם של ההפגנות הבלתי אלימות בעזה, פרסם הצהרה לתקשורת, לפיה הוא התרגש והתמלא בתקווה מהפעולה של הלל גרמי, סרבן בן 19, שנכנס השבוע בפעם השלישית לכלא הצבאי בגלל הסירוב שלו לשרת בצבא כיבוש. עכשיו, חשבתי שהרגע הזה הוא, זאת אומרת, זה רגע יפה, כי הלל גרמי, כשהוא נכנס לכלא, ההצהרה שלו לפני הכניסה לכלא הייתה שאת ההשראה שלו לסירוב, לסירוב הפומבי, להחלטה להיקלה ולעשות, לא להתחמק, אלא להתנגד באופן ישיר, את ההשראה הזו הוא קיבל מאבו רתימה, שהלך ויזם הפגנות בלתי אלימות, מחאה של אי ציות אזרחי למול הכיבוש והמצור המתמשך על עזה. אני חושבת, טוב, תכף אני אגיד משהו על הפינג פונג הזה, שבעיניי הוא מעורר באמת מחשבה ותקווה. אז קליין בספר שלה באמת אומרת לא זה לא מספיק. אני חושבת שהיא מתייחסת ספציפית לאירוע היסטורי עולמי שכולנו פה, אני חושבת, טולטלנו על ידיו, והוא גל המחאות של 2011. שבארץ, כמו בכמעט כל מקום אחר בעולם, היה נראה לרגע כגל של תקווה, התנגדות המונית. המוני אנשים קמו ואמרו, לא, לא יכול להיות שהשלטונות האלה ימשיכו לדכא אותנו, לא יכול להיות שהמשברים הכלכליים האלה, שהבעלי הון גרמו להם, אנחנו נשלם עליהם. כל הדברים האלה, העמים התייצבו כנגדם ואמרו, לא. וכמו שהשם הזה של הספר אומר, לא, לא הספיק. אמרנו לא, וזה לא הספיק. וזה מה שבעצם פותח לדעתי את הדיון שאנחנו יושבים בו. אבל אני ראיתי בספר שיש בו ניסיון של הציבורי והפרטי אצל הרודנים, אצל הגל החדש, הוא נעשה אותו דבר. ואני חושב זה כל אחד וכלומר, איך משתמש טראמפ בנשיאות שלו למען קדום עסקיו, זה בספר תקראו את זה ומאוד מעניין, גם מסביבה שלו שהיא כל כך, אנשים כל כך עשירים, איזה 14-15 אנשים שם שיש להם 15 מיליארד דולר, ועוד אחד שלו לבד 15 מיליארד דולר, ואיך הבת שלו, איבנקה, גם מנצלת את היותה, בתו של הנשיא בשביל לשווק לסין, ואני אומר זה אותו דבר אצל נתניהו, אבל כל אחד והמיליונים שלו, אשתו של נתניהו היא אוספת בקבוקים, טוב, זה מה שיש לה, וטראמפ והבן שלו מוכרים את המותג, ואני חושב העולם הקפיטליסטי, אני נדהם, איך הוא משדרג את עצמו, ובמיוחד בארצות הברית, איך הוא משדרג, איך הוא רוצה יותר ויותר רווח, ואני חושב הדברים האלה גם נכנסו לישראל בצורה מאוד אגרסיבית גם בשנים האחרונות. אתה מסתכל, אתה נדהם, אתה נדהם איך הדברים כאן בישראל, שאנשים בלי ערכים,
היו עם ערכים, אבל עכשיו בלי. המוטו של הרווח, כלומר, מוליך אותם, והדבר הכי קשה זה חוסר הבושה. טראמפ חסר בושה, והוא מצליח. חסר בושה בעסקים שלו, בהתנהגותיו המאוד מאוסות כלפי אנשים, בשקר שלו, והוא מצליח, חוסר בושה. אם אני, אחד מאיתנו שיגידו שהוא גונב את לא בקבוקים, אפילו פחות מזה, מהמשרד שהוא, הוא יתפטר, מחר יתפטר. מחר ייכנס ולא יצא מה... אבל האיש הזה עושה את כל הדברים האלה ויוצא לאקרנים, כמו טראמפ. לכן אני חושב מה ש... ואולי זה החיסרון של הספר, שהוא מספר על דברים שעדיין בתהליך. שעוד מעט, אני ציפית, עוד מעט היה יותר בשל לראות איך זה מתפתחים הדברים. כנראה שהספר הוא גם חשוב בכדי לצלצל, כלומר שיהיה פעמון אזעקה, צלצול אזעקה למה שקורה. אבל אני חושב שזה המסר שאת אמרת עליו, שהוא המסר של הספר, שכל אלה שנזוקים מהגל הקפיטליסטי החדש, אם זה בסביבה ואם זה בכלכלה ואם זה בעמים, צריכים להתאחד, וקריאתו של סנדרס באחרונה להקים גוף כזה או קואליציה עולמית היא הדרך הנכונה. תודה לכם. תודה. ואני חושבת שיש משהו בספר של נעמי קליין שהולך איתי כמעט כל הספר ובסוף נופל, כשהיא מציעה פתרון, ואני חושבת שאתה הרגשת בעצם את אותו דבר, למרות שלא, למרות שלא ניסחת את זה שם, משהו כאילו היא מביאה אותנו אל השוקת, ובעצם בסוף השוקת קצת ריקה. וזה מאוד מאכזב, בסוף. הניתוח הוא פוליטי מעולה, ובסוף, אני לא לגמרי רוצה לקלקל, אבל יש איזה מודל בסוף, הם יושבים למין קבוצת עבודה ומתכננים מה צריך לעשות, מין פוליטיקה חדשה, מאוד חומלת, ואז מפויות כל המילים האלה של דאגה וחמלה וכיבוד, מין כל מיני מילים סביב. מה לא? שמאל. אין שמאל נחרץ. ובדיוק הדבר הזה שאתה גמרת איתו, הקואליציה הפרוגרסיבית שברני סנדרס כותב עליה. עכשיו בפנייה, ואנחנו רואים דברים שעולים, כאילו לא הכל שחור. אנחנו מסתכלים על מה שקורה היום בארצות הברית, יש הרבה כוחות מעניינים שעולים, וזה כוחות שמאליים, פרוגרסיביים. ויש להם תוכנית. ואני לא אומרת שכל הפרטים של התוכנית הזאת ידועים, וברור שלא צריך להיות דוגמטיים, וגם לזה אני אגיע בעוד שנייה, אבל מי שמתבייש להגיד שמאל, ומי שמתבייש להגיד סוציאליזם, ומי שמתבייש בכלל לדבוק במשהו שקיים כבר, ורק חושב כל הזמן איך ללכת קדימה ולהמציא את הגלגל מחדש, אני חושבת שזה ממש מסוכן ובעייתי, ואני חושבת שסוף הספר בדיוק מראה לנו מה קורה כאשר אנחנו לא מכבדים גם את העבר האדום, וכולל הביקורת ביחס לעבר הזה, אבל אני חושבת שזה דבר שצריך לשים על השולחן. ואז אני חושבת על 2011. ב-2011 ידוע בתור כישלון, באמת עצוב, נורא, כי כולנו היינו וקיווינו ולא יודעת מה, בכל מיני מקומות הוא נכשל באופנים אחרים, אני חושב שבתל אביב ובכלל בישראל הוא נכשל באופן קולוסלי במיוחד, אבל הוא נכשל גם באוקיופאי, כאילו וול סטריט, לא יודעת אולי ברק ידבר על זה, לא יודעת אם תכננת, אבל כאילו גופך מגלם את ההתנגדות לוול סטריט אפשר להגיד במובן מסוים, ואנחנו עוד לגמרי לא הצלחנו לפצלח את הבועה הזאת. יש מקום אחד שמאוד הצליח, וזה ספרד בכלל וברצלונה בפרט. וראשת העיר שם, עדה קולאו, שאני לא יודעת כמה אנשים שומעים עליה או מכירים את הסיפור שלה, מנהלת ביד רמה, היא נבחרה, מתוך קבוצה קטנה, בדיוק של אנשים שעבדו עם פרוגרמה שמאלית, עם כל המטריצה, עם ביקורת מאוזנת, חושבת, רגישה, כן, אבל ביקורת של תיירות פסיכית, של קפיטליזם חזירי, של שכר דירה מטורף, של Airbnb, כל הדברים האלה, בעצם הטיקט שהיא הלכה איתו להוויה של דיור ציבורי, והיא מגשימה את הדבר הזה,
ועם הפרוגרמה הזאת שלא מתבייש להגיד, כן דיור ציבורי, כן חינוך להמונים, כאילו את כל הדברים שבעצם אנחנו יודעים להגיד אותם, זה לא בעיה גדולה, רק צריך להגיד אותם. וצריך כן להכניס אותם לתוך איזושהי מסגרת, ושוב, המסגרת קיימת, רק אנחנו צריכים לבדוק אותה, לבחון אותה כל הזמן, ולא לזרוק אותה ולחשוב שאנחנו עכשיו בעזרת חמלה, דאגה וערכים, והקשבה לזולת וכאלה דברים, שזה לא יוביל לדעתי לשום מקום. אז שמאל, זאת הפרוגרמה שהייתי אומרת, והשמאל, האנטי-קפיטליסטי שמאל, שיש לו עוד הרבה אלמנטים אחרים. במובן הפוליטי, אני חושב שצריכה להיות התנגדות לקיומה של מדינת ישראל כצורת משטר, לא נורמלי ש... רוב יושבות ויושבי הארץ הם לא שותפים בצורת המשטר. וכשאני אומר רוב יושבות ויושבי הארץ, זה כולל אנשים כמוני, זה כולל מי שאינם יהודים, וזה כולל מי שהם יהודים שהקדוש ברוך הוא הריבון בשבילם, ולא הנציונליטי, ולא הלאומיות. יחד זה רוב יושבות ויושבי הארץ. להוסיף לזה עוד פרוסות של מדוכאים נוספים, וזה לא רוב, זה רוב מכריע. עם האספקט הכלכלי, זה כמעט רוב מוחלט. לכן ההתנגדות צריכה להיות למוסדות השלטון, מהיסוד סביב הרעיון שכונן את המשטר הזה. זה לא רק אינטרס פלסטיני, זה אינטרס של כל מי שחי פה כמעט. בבומבות בלחץ שונה, כן? אבל... ואחד האמצעים המרכזיים שמאפשר את הקיום הדקני הזה של מיעוט על רוב, הוא במה שמכונה הפרד ומשול. ולכן המענה המיידי וההכרחי זה חיבור בין קבוצות שאמר החבר שזה אותם פרצופים כל הזמן. המענה למענה, כן, אבל זה המגוון הוא הכרחי. אם אין מגוון, אין פתרון. חלק מהתפקיד שלנו כחברה פלסטינית זה גם לבנות את הקשרים האלה, ואנחנו לא במקרה מארחים את האירוע הזה בחיפה, כי אני זוכר, אני גדלתי בשותפות בתקופה אחרת במפלגה הקומוניסטית בשותפות, אני גדלתי במקום שהיה פתוח, שאפשר לאנשים לבוא ולהחליף ולחשוב. וזה הרעיון של המקום הזה שמאפשר סולידריות, מאפשר לאנשים לבוא ולעבוד ולעשות כל מיני דברים במינימום עלויות. עכשיו, כשאתה נעצר, לא כולם אוהבים, במיוחד כשאתה נעצר ערבי, וזה לא מדובר בערבים. גם יהודים לא אוהבים, אבל גם הערבים לא אוהבים שאתה נעצר. ויש כאלה שפוגשים את אשתי בקופת חולים שעוזרת להם, ואז אומרים לה, בשביל מה הוא צריך את הבעיות? אני מניח שאתה מכיר את זה, כולכם פה מכירים את זה. אז אנחנו מחפשים בעיות. כשאני מגיע לנתב"ג, אני תמיד עם השפם שלי נכנס לשם ומחכה לשאלה איפה הדרכון שלך, ואני מתחיל את השיחה הזאת, והילדים שלי לא אוהבים את זה, אבל הם מתחילים גם לעשות את זה. כי חלק מזה זה ההתנהגות האישית שלך, איך אתה לוקח אחריות באמת לחנך את השוטר שמרביץ לך והשוטר שעוצר אותך, ולאורך כל המעצר של 50 שעות עשינו את זה, ואז 21 עצורים אחרים, כולל הבן שלי בן 11, כשאני הייתי בן 18, שנעצרתי בשבק, פחדתי לעשות את זה. אבל לאורך כל הדרך של 50 שעות שהיינו במעצר, עשינו את זה עם כל שוטר. אני חושב, אמרתי את זה גם באיזה כנס אחר, אני חושב שאנחנו כשמאל פלסטיני חייבים לקחת אחריות גם על מה שקורה, החלשת המזרחיים, החלשת הרוסים בישראל, וגם על העוינות, תרבות השנאה הזאת שקיימת, שמופנמת, שונאים את הערבים קודם כל, ואחר כך את החרדים. תרבות השנאה הזאת חייבים גם להתמודד איתה, ולהציב קודם כל חזון אחר מהחזון של חיים רמון, ליברמן, כי זה אותו חזון. מי שקידם את חזון ההפרדה מעזה, זה היה ליברמן, זה היה חיים רמון.
ומי שביצע את, את זה שרון, אבל בסופו של דבר אנחנו חשבנו שזה אולי יקדם איזשהו משהו, אבל בסופו של דבר אנחנו חייבים ללכת על חזון אחר מהחזון שהם מקדמים, ואחר כך למצוא את המבנה הפוליטי וכספי בשביל לבצע את זה, כי בסופו של דבר צריך מערכות שיעשו את זה ויעשו את המאבק הזה ויתנו את סתירת הלחי הזאת בלי שישברו לך את הרגל. והסיבה שהחלטתי להוציא את הספר הזה הייתה כי נעמי קליין אומרת פה מה ששמעתי אצל כולכם. היא אומרת שבסופו של דבר צריך לשבת ביחד ולא להגיד המאבק שלי הוא הכי חשוב, בואו תתמכו בי, אלא לעבוד ביחד בלי היררכיה של מאבקים ולעבוד ביחד. עכשיו, בתור בן אדם שעובד כאיש מקצוע בין ארגוני חברה אזרחית, אני יכול לצטט אנשים ואני לא אגיד בשמם, שכל פעם הסבירו לי למה למשל אנחנו המזרחים לא נתמוך במאבק שלכם נגד הכיבוש עד שלא תקבלו לגמרי את העמדה שלנו. ודיברתי עם האנשים שארגנו את המאבק לצדק חברתי בשנת 2011, למה אין התייחסות אין לפלסטינים בישראל ואין לפלסטינים בשטחים, וזה היה אותו דבר. המסר המרכזי שלה בספר זה שלא תלמדו לעבוד ביחד, לא תצליחו. את אמרת שהמחאה ב-2011 הייתה כישלון. ולי זה עשה רע. עשה רע כשאמרת את זה. לא בגלל שאני הובלתי מחאה ב-2011, האמת היא אני, כמי שנעילה, אז ארגון, הסתכלתי על הצעירים והצעירות שהובילו את המחאה הזאת והתרגשתי נורא. ואני חושבת שהם הצליחו. ואני חושבת, כן, אני אגיד לך למה. חשוב לי להגיד שהם הצליחו. כי אני חושבת שברגע שאנחנו נגיד, נכשלתם, ואתם שם עם הגבול סטוק שלכם שהיה מקסים, אבל מה זה נכשלתם? כי איפה היו הדרבוקות, נכון? באמת איפה הם היו? הרי הם גרו שם והם ספגו קטיושות, אז איפה הם היו? נכשלתם. ואלה מהדיור הציבורי, נכשלתם כי אף אחד לא קיבל עוד דיור ציבורי, והפלסטינים נכשלו בגדול. זה לא מייצר שום דבר. הם עשו צעד אחד, הם יצאו והצליחו להוציא אנשים מהבתים. זו הצלחה במובנים הישראלים, היא הצלחה אדירה. הם לא הצליחו בהכל, אבל להגיד להם נכשלתם זה להגיד להם תחזרו הביתה, אין למה לצאת. אין גם מקום לסולידריות של כישלונות קטנים. במאבק סופר אחד ענק וגדול. ובגלל זה היה לי קשה עם האמירה הזאת, וחוץ מזה תודה לכם. לגבי הכישלון, תראה, אני מבינה. כמובן, וגם זה משהו שג'אפר אמר קודם, כאילו שחשוב לזכור גם את הניצחונות הקטנים, ובמוד אחר אני מניחה שזה משהו שלפחות לגבי הסירוב, שזה ההקשר שלא יודעת, מבחינתי הביא אותנו לכאן, תנועה שבכל מהדורותיה אני תומכת בה כבר באמת עשרות שנים, אני חושבת שהסירוב הצליח. הסירוב הצליח. אני חושבת שהסירוב הצליח. ואני חושבת גם, זה מתחבר... תנועת הסירוב, כן. אני בסופו של דבר חושבת שיש... וזה גם קשור לדברים שברק אמר קודם. יש הרבה אנשים. ומבחינתי סירוב, כל ילד שלא הולך לצבא, ממש לא אכפת לי איך הוא עושה את המצליח להתחמק מזה. מבחינתי זה סירוב, enough. ויש יותר ויותר. ויש יותר ויותר אנשים שמוכנים להגיד את זה. אני לא הלכתי כי אני לא רוצה לשתף פעולה עם הזבל הזה, ובלי ללכת לכלא דווקא וכו'. אז יש בהחלט תנועות שהצליחו. לגבי 2011 אני לא מרגישה את זה. רציתי לומר גם מילה ביחס לתגובה החזקה כאן שהייתה של חדווה על הכישלון. ואני חושבת שהספר הזה, קוראים לו לא, זה לא מספיק, כי יש... כי הוא כן מציע ניתוח שאומר, לא, זה כישלון, חבל שעשינו, בוא לא נעשה. צריך, כשמסתכלים על עצמם, כי הוא מסתכל ואומר, זה לא היה מספיק. יצאנו בהמוננו, חשבנו שאם כולם יצאו, שביעית מאוכלוסייה בישראל יצאה לרחוב. זה כבר ישנה הכל. ולמרות מה שברק אומר, אני לא חושבת שפישמן היה הפרצוף המרכזי במחאה ב-2011, אני הייתי ברחובות ודיברו על דברים אחרים. דיברו על דיור, דיברו על רווחה, דיברו על חלוקת הכנסות שונה. לא היה שינויים בדברים הללו, ואנחנו מרגישים, אני חושבת שגם, זה לא רק בעניין התוצאות, התחושה, אני חושבת ש...
2011 הייתה, ובעיניי זה לא טעות שלנו פה בארץ, אלא 2011 הייתה גל עולמי, ההזדמנות הכי טובה שיכולתי להשתמש במילה צייטגייסט, רוח הזמן. באמת בכל העולם בו זמנית אנשים קמים ואומרים, הכל אחרת, לא רוצים את זה ככה. צריך להיות קצת יותר ביקורתיים, אבל לא רק במטרה ביקורתית, אלא במטרה עמל, במטרה, כן, הוויכוח הזה על, על, על תרבות ועל חרם, על לא לשעשע את הכובש, זה ויכוח בינלאומי, לא קל, אבל אנחנו לא יכולים לשבת ולהגיד, לא ניכנס לוויכוח הזה ואז לא לכעוס על התוצאות. לא, אנחנו חייבים להיות מסביב לשולחן קבלת ההחלטות, כולל בבידס, כולל בבידס, ואם צריך לשכנע את הבידס שאנשים שבאים להתנגד לכיבוש הם כן וולקאם, תאמין לי שגלעד ארדן לא ייתן להם להיכנס בנמל התעופה. אוקיי? ואנחנו צריכים גם לחשוב על זה, שאנשים שאנחנו כן רוצים שיגיעו לפה, לא בשביל לשעשע את הכובש, לא ייתנו להם כבר להיכנס, ותראי מה קרה היום עם משלחת הפרלמנט האירופי שלא נתנו להם להיכנס לעזה. אז צריך אני מציע שבו, ואני ראיתי אנשים שבאו אולי לבית חולים כשנפצעתי וזה, בואו נשב, כולל בחיפה, קורה משהו, מחר אנחנו עושים פה דיון על הבחירות בחיפה, אוקיי? זה שאנחנו מוכרים את עצמנו, כולל חדש, כולל הזה, מוכרים את עצמנו ליונה יהב, שמכר את עצמו לימין, מפלרטט עם הימין, לא מובן מאליו. אנחנו יכולים לגרום בחיפה, להוביל את המפה הפוליטית קצת יותר שמאלה, כשיונה יהב ועינת קלש וכל המועמדים לרשות העיר, עכשיו, זה פלטפורמות פוליטיות, אם את לא עושה את זה במערכת הבחירות המקומית, ולא במערכת הבחירות הארצית, אז את תקבלי את המתנחלים ששולטים פה במדינה הזאת לעוד 20 שנה. ואני יודע שאת עושה את זה. תודה רבה, תודה רבה לכולם וכולן, תודה רבה למשתתפים ולאורחים, ולישי מנוחין שהזמין אותנו לכאן. תודה. מה זה הרוק? לפעמים מקווקו, סוטט על מפות עם קום המדינה, אבל לאט לאט הולך ונעלם מהתודעה הציבורית. קו הירוק? קו ירוק. הפרדה בין ערבים ליהודים. קו הירוק, ארץ ישראל. זה הכל שלנו. גם גבולות, הכל הכל שלנו. הקו הירוק הקודם? מסמן את הגבול לישן מאוד של ישראל, שלא הייתי רוצה לחזור אליו. לא סתם הקו הירוק לא מובן לרוב הציבור בישראל. למעשה, מדובר בגבול של מדינת ישראל לפי הסכמי שביטת הנשק משנת 49. אז מאיפה נובע חוסר הידיעה אודות אותו קו? בראש ובראשונה, חשוב להסתכל על מערכת החינוך הישראלית, אולי המערכת המשמעותית ביותר לעיצוב התודעה הפרטית או הקולקטיבית שלנו. אני מלמד אזרחות, ואני יודע מבדיקה שעשיתי וממחקרים שקראתי, אז המצב לא שונה בספרי היסטוריה ובספרי גיאוגרפיה. אין אזכור לקו הירוק. תלמידים מכיתה י' לא יודעים מה זה הקו הירוק, לא יודעים לעומק מה זה ששת הימים. הללי פינסון, דוקטור לסוציולוגיה של החינוך, חוקרת כבר שנים את הקשר בין השיח הפוליטי-חברתי לביטוי שלו במערכת החינוך בישראל. אז באמת הבאתי פה כמה דוגמאות, אז אפשר לראות באמת את ההיעלמות של הקו הירוק, אם רוצים, אם מסתכלים למשל על ספרי גיאוגרפיה. אז יש פה שתי דוגמאות, אחת מ-1982, אוקיי? שאנחנו רואים, מופיע יהודה ושומרון, לא כתוב גדה מערבית, כן, אבל הקו הירוק... אבל נראה כאן באמת את הקו. הקו הירוק מסורטט, והוא מסורטט, מי שקורא בפות פוליטיות, זה סימון של גבול. נכון. ויש הבחנה. כן, כן. אוקיי? ברורה. מה קורה 2007, אוקיי? פה, קודם כל, ארץ ישראל הגדולה, כולל הגדה וכולל רצועת עזה, הם מיחידה אחת. פשוט אין כאן כלום, אין כאן התייחסות. אין כאן... שום דבר. אין כלום, זאת אומרת, יש מפה אחת, יש יחידה אחת, הגבולות של ישראל הם הגבולות של ישראל, כולל הגדה, אין אפילו סימון של הגדה. מה שיש זה מין כתמים כאלה, שאגב לא מוסברים, שהם שטחי A. כשאתה מדבר על הקו הירוק, היה לך תלמידים שידעו מה זה? היו ידעו, אבל זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, וזה מהבית. תלמידים שגדלו בבית עם אוריינטציה פוליטית, שלפעמים מימין לפעמים משמאל, אבל שיש שם, שבבית זה נוכח. אבל לא תוצר של מערכת החינוך. הנה מפה שהגיעה לידינו. זוהי מפה שחולקה לתלמידי כיתה ב', עליה נדשו לסמן היכן טיילו בחופש. שימו לב לתגובתה של המנהלת על הידוע של הקו הירוק. אני מספק של כל משרד החינוך, כל מפה שתלמד בכל ספר, תופיע ככה, יש תהליך של מחליקת הקו הירוק.
והספרים מאוד השתנו. הקו הזה לא מופיע בספר של משרד החינוך, ונמחק. ככל שאנחנו מעמיקים בנושא, אנחנו מבינים שאין כאן רק ניסיונות טשטוש, אלא פשוט העלמה טוטלית. בספר האזרחות החדש, שבו מלבד כמה מפות בודדות, שהעדכנית מביניהן, היא משנת 49, אין מפות של ישראל של היום. זה ממש מהשנה. זה מפה שהבריטים כבשו את האזור. ופה של ועדת פיל ותוכנית החלוקה יש מפה. והמפה הזאת של קווי שביתת הנשק ב-49. אם אנחנו נלך... נחפש מפה של מדינת ישראל היום, לא נמצא. אין יותר מפות. מעל ל-500 עמודים, אין לי אף מפה. כל העניין הזה שיש איזושהי ישות, מי יושב שם, מי גר שם, מה השאיפות הפוליטיות שלו, הדבר הזה הוא מאוד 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 בשוליים, אם הוא קיים. ובנוכחות של מפה, אם נגיד שמפה היא סוג של עיצוב תודעה, זה לא בנט. קל לזרוק את האשמה על בנט, אבל זה דבר שהוא כבר, הדברים האלה הם... קיימים הרבה זמן עם שינויים. אני חייב לתת דוגמה לקו הירוק. יולי תמיר, שהייתה שרת חינוך, היא ניהלה מאבק להחזיר לספרי לימוד את הקו הירוק. ואז טענו נגדה שהיא עושה פוליטיזציה של החינוך. עכשיו, שאין קו ירוק, אז זה לא פוליטיזציה של החינוך? אז כאילו, אם מורה עכשיו... שיש קו ירוק, אז זה פוליטיזציה של החינוך? את מטעני התודעה המשובשת מביאים איתם התלמידים לאוניברסיטה. הנה תוצאות המחקר של פרופסור אפרת בן זאב, שביקשה מסטודנטים לצייר את גבולות מדינת ישראל. מה שעניין אותנו זה איך אנשים תופסים את המרחב שלהם, ואיזה מין מפה יש להם בראש. אספנו 400 מפות כאלה, ועשינו ראיונות שליוו חלק מהמפות, כדי לנסות ולהבין למה אנשים מסרטטים את מה שהם מסרטטים, איך זה שהם יודעים על מקומות מסוימים ולא על אחרים. ביקשנו שיציירו אותו, וביקשנו גם שיציירו ערים שנמצאות בתוך השטחים. 50% מהסטודנטים בכלל לא ציירו אותו, למרות שביקשנו, כי הם פשוט לא היו מסוגלים, וזה גם תסכל אותם שביקשנו, כי מה פתאום מבקשים מהם דבר כזה. וגם זה ביש חלק מהם שהם לא ידעו. איך זה קורה? זה כי בספרים שיצאו בשנים האחרונות כמעט ואין מפות? אז מחקרים הראו שכן היו מפות, אבל גם כשהיו מפות הן היו מבלבלות. כי נגיד, נתנו לך מפה של ישראל, אז נתנו לך 4 מפות. ישראל בתקופת המנדט, ישראל לפני 67, ישראל אחרי 67. ותלמיד לא יודע לפרש את הדברים האלו, לא מבין מה יש עכשיו, הוא מבין שיש איזה מין בלבול לגבי זה. ואני חושבת שזה בכלל קשור לתפיסה בארץ, שלפעמים העבר והעתיד יותר חשובים מההווה. יש איזה טשטוש של ההוויה הנוכחית. מה שכן, בישראל של 2017, מורים שמעוניינים להעלות מודעות אצל תלמידיהם, יכול להיות שמסתכנים באובדן משרתם. בחרתי לדבר איתך ולא במייל, מהסיבה הפשוטה שכל מה שאני רוצה להגיד יגרום לך להגיע לפה מנהל אחר במקומי. לא הייתי רוצה, תודה, שפתאום תרצה פה איזו תלונה, שבית הספר מקדם תכנים שמאלנים קיצוניים. אתה מסומן, אני יודע שכהרבה תלמידים אומרים, המורה הזה וזה, אבל זה ברוח יחסית, אני מצליח איכשהו בדרך כלל לעשות את זה ברוח טובה. אולי זה נכון מבחינת המדינה לנסות ולטשטש את הקו הירוק במערכת החינוך הישראלית. הרי מדובר באותה מדינה שמעוניינת לשים את התלמידים שלה על מסלול ישיר לשירות בצבא המוסרי בגלקסיה. איך הם יצליחו לשרת את ארצם אם הם ידעו את גבולותיה של מדינת ישראל? We'll be right back.